פיל, תקשיב, אתה רואה פה את אוכמן התותח, אתה יודע מי אני רואה? את מי שאמר שהפודיום זה הפודקאסט מספר אחת בארץ. דפקת לי, אתם רואים, אני רואה עכשיו, אה? וגם... לא, כולם, אנחנו מקדמים את הפלטפורמה, אורן... רגע, זה תחום, לא, אתה התראית אצלו. יוסיפוביץ' זה תותח, אני מת עליו. ומת על הפודקאסט שלו, והוא אלוף, אחי, אנחנו אוהבים אותו מאוד. גם אתה מפרגן כאילו לכולם, נראה לי, לא? כן, למה? לא, כי אתה איש כזה. ממש. נכון? כן. אתה איש נוח. כן. לא, למה אתה אומר ככה? כן, אני חושב שכן. לא, בכל הקבוצות, יש לך תדמית של בן אדם מאוד נוח, וזה לא כולם. גם שאני מדבר, וזה אומרים לי כספי, הוא איש שקל להסתדר איתו, וזה צריך את זה במקומות. כן. לא, פיני? אני מרגיש שבספורט זה נדיר. אני מרגיש שבספורט זה לא כזה מובן מאליו, כן. כן, אני אנסה להעביר את המסר הזה ככה, של חיבור, של אהבה, של בוא נפרגן, בוא יהיה טוב. אני גם, כאילו, גם ביום יום שלי ככה, אני לא רב עם אנשים, כי אם אתה פעם... אז אני מניאק. אז אני בן זונה, אני אוהב לריב, כיף לי, לא בקטע עכשיו, אבל אתה יודע. מה זה אוהב, עשית מזה עסק. כן, אוהב לריב. הוא תמיד היה פיני. פיני. אה, לא, ותמיד הוא זרק, מה יצא שזה משהו חדש? פיני זה חדש. אה, פיני זה פיצ'ה חדש. כן, כן. הוא הצטרף אלינו עכשיו. יפה. הוא מוסיף לנו את הערך. אחלה פיני. כן. רואים את הפיני. אז איך התחלת את זה, תספר לי, איך זה? אה, אנחנו הולכים מההתחלה? כן, מההתחלה. רגע, אבל יופי פה, חכה שנייה, בוא, אני רוצה לדבר על האולפן, שאנשים יראו, תראו אותך, זה יופי. ראית? מסקרמנטו. סקרמנטו זה ה... סקרמנטו. כאילו, לא שמים לך פה ניו אורלינס, היית איזה 10 משחקים על הספסל, עשו לי בובה, אתה מבין? לא. עד היום, אחי. אתה נגיד, בניגוד לדני, היה לך בחירה מושלמת. אחלה, כן, אחלה קבוצה. עד היום שאני גם, אתה יודע, שאני מסתכל על NBA, דבר ראשון שאני מסתכל, סקרמנטו מבחינתי זה... לדעתי עוד 12 שנה, אני לא יושב פה עם דני ואגיד וושינגטון, לדעתי. לדעתי גם לא. כן, בסה, בסה, לא, זאת האמת, אנחנו פה גם יש לנו מאזיני ספורט. כן, אמנם זאת רק ההתחלה, אבל זה לא נראה בכיוון. זה קשה, אתה מי כמוך, הנעל, זה לא שלך. דורנט. זה דורנט, מה המידה הכי? אחי 53. זה המידה, זה הבן שלי. זה הגודל של הבן שלי, של השבחה, זה הגודל, אחי. הוא גם נולד קטן. אחי, הוא נולד קטן. כן? נולד איזה, כמה אתה יודע? אני נולדתי 3,850. לא, בגודל, בטח. מטר וחצי, מתחיל להשתלט על הכבד עוד חלקים. נולדת גדול? כן, יחסית. יחסית, אחותי, אני נגלתי הכי גדול במשפחה, כמעט 4 קילו. אבל זה לא, יש לנו שחקן בליגה, רודי גיא בקבוצה. לא, אבל מעניין אותי האורך. רודי גיי, הבן שלו נולד 12.5 פאונד. זה 7 קילו. וואו. בעוד הבן שלו נולד גיי. רודי גיי. לא, אתה יודע לאן זה הולך, אחי. אתה יודע, בלגן. לא יודע, אחי, אתה יודע לאן זה הולך. רגע, הילדות גבוהות? הילדות יחסית גבוהות? כן. כן? הם ב-90% זה גבוה. הם באחוזון. הם באחוזון. זה מפתיע, בעוד לשם בדייטים. נו, מה אני אעשה? אבא גבוה, מה אני אעשה? אתה יודע, אחי, לצאתי מישהי מעל 1.5 מטר. קשה, אחי. כיף להיות פה, חבר'ה, כיף להיות פה. ממש כיף לארח. באמת כיף להיות פה. ממש, תעלוף, אנחנו מעריצים. מעריץ גדול. הרבה זמן, אחי. אז מה, תספר לנו, איך זה התחיל? מה, מהמקום הזה של לבוא ולעשות... קודם כל, מה אני עושה בעצם? יש הרבה הגדרות, כאילו, אתה יכול לקרוא, אבל בגדול אנחנו אנשי בידור. באמת, בהכי קל, סטנדאפיסט, קומיקאי, זה מתיימר. אנחנו אנשי בידור, באים לעשות כיף. גם אתה באיזשהו מקום, לא איש בידור, כי ספורט אני רואה את זה בידור. זה תחרותי, זה תרבות, זה הכל. אנחנו באים לעשות איזה אסקפיזם לאנשים. זה התחיל במקרה. אתה יודע, אני... אתה יש לך את הסרטון המפורסם. כן. בסטייטס, במדיסון סקוור גארדן. במדיסון סקוור גארדן, אבא, אני הולך לראות את זה. היה לך כזה? היה לך כזה רגע? איזה כיף, איזה כזה, אחי. בגיל שלך חיפשתי בחורות, הייתי זה, איזה חלומות, אחי. אתה, תמיד, אתה, העניין הוא שנולדת גבוה, אין לך ברירה. נכון. אתה מבין? מה עושים אנשים גבוהים שהם לא כישרונים? תמיד שאתה ברחוב, אתה חייב להיות או כדורסלן. איזה בסה. לא, כאילו, אתה מבין כמה, הכל צריך להסתדר. אתה גם גבוה וגם יש לך כישרון. סתם בן אדם 2-6 הולך, מה הוא עושה? אין לו מה... איש גבוה הולך ברחוב, אתה מבין? תדלק. בקיצור, אז ממש במקרה, אני בכלל, אתה יודע, צבא, וזה עשיתי מסלול מאוד מאוד ישראלי, סחי, אתה יודע... היית בנחל, לא? איפה היית בנחל? הייתי בנחל, והייתי, אתה יודע, השתחררתי מהנחל, טיול בדרום אמריקה. בגדול הדבר התחיל עצמו, זה שאני, איך שהשתחררתי עם הצבא, אמרתי מה אני עושה עם החיים שלי, היה לי זה, אתה יודע, נסעתי את האל, סמים, אחי, באמת, יש פה הרבה עניין של לוחמים, אחי, שהם יוצאים, רוצים להשתחרר. כן. אמרתי, מה אני רוצה לעשות? ואז קיבלתי מתנה, אחי, זה היה כמו בית הבראה. אני הלכתי לצוות בידור לחיילים באשקלון, אחי. אתה מכיר הדבר הזה? אחי, תקשיב טוב. שנה אני צוות בידור לחיילים.
אחי, וזה לא, זה לא עושה בידור במלון. אני שילמתי 1,000 שקל, תצחיק את בני. לא, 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 אחי, הוא אומר, אתה אומר לו, גזר, קורא, זה עולה לך ביטחון, אתה לא מצחיק, אבל עולה לך ביטחון, כי אתה מצחיק את החיילים. אז כל ערב, מול 300 חיילים, באמת, גם הייתי רווק, קיבלתי מחלות. לא, אבל אני אומר, נכון, אין פה ילדים, לא נורא. אבל, לא, חייקסתי, אומר, תמשיך, תמשיך, חיכינו לזה. אז הייתי שם, מה שנקרא מועדפת, התחלתי את הבידור, ואתה יודע, ואז במקרה נסעתי דרום אמריקה, אמא שלי נתנה לי איזשהו פתק כזה, יומן אחי, אם עולה לך משהו תכתוב, כמו איזה אמא אחי, באתי לשם ונפתח לי משהו, התחלתי לכתוב יומן, הראיתי את זה לאנשים, אמרו לי, אחי זה מצחיק, הכל מכתיבה, אחי זה מצחיק, מפה לשם התחלתי לפתוח כמו שזה, תוך כדי, לא היה לי כבר נייר, אז פתחתי היעז בתפוז, זוכר? היה אז תפוז לפני שעשינו כסף במדיה, אז היה תפוז, פתחתי בלוג בתפוז, לאט לאט התחילו עקוב אחרי זה בטיול, עשיתי חוברת מזה, התפסתי הכל, חילקתי בהוסטלים, שם זה התחיל הכי כאילו כתיבה, עוד לפני במה, לפני סרטונים. ואז חזרתי לארץ, התחלתי קצת ללמוד, וזה בא אליי יום אחד חבר, אומר לי בוא נעשה סרטון, אומר לו מה, איפה, מה, יאללה בוא נזורם, סרטון הזה תפס. כמו שעכשיו זרקת שלושה, קלטת, אמרת בוא נעולה אני טוב בזה? כן, חלום אחי. לגלות כישרון זה קטע. גם אתה נראה לי, מה שאתה עושה עכשיו זה סוג של לגלות כישרון. כי באמת, אתה טוב בזה, ואתה לא, אם הייתי אומר לפני שנתיים, לא היית יודע. לא. אני גם מאוד חששתי בזה בהתחלה, אתה יודע, אמרתי אני רוצה לבוא וזה, ואנחנו, אתה יודע, אני ופיני היום עושים את זה ביחד, אבל בהתחלה הייתי מתחיל עושה הכנה ומתכונן, ומנסה ללמוד קצת ולקרוא וזה ולהתחיל. אבל זה אופי. שמה? לא יודע, אתה בגיל 18 נוסע לבד לארצות הברית, זה גם, זה, אחי, זה, זה, איך ביבי אמר עכשיו בסרטון האחרון, אתה צריך וויבוס, ראית? צריך וויבוס. איך הוא אמר, לאן זה שרה, לאן? בנימין? אתה יודע, רואה את הבנימין? אתה לא יכול להגיד את זה. אז וואלה, אז זה בשבילך, אבל אתה יודע, אתה טוב בזה, אתה עושה את זה טוב, וזה מה שאני אומר, שפתאום עשיתי את הסרטון הזה, ואמרתי וואלה, אז נכון, אני מצחיק של החבר'ה והזה, אבל יכול להיות שגם פתאום בזה, אז בהתחלה עשיתי באמת מערכונים של הגבר, רווק וזה, שזה היה, זה כבר היה. השינוי היה שבאמת מצאתי את הנישה שלי. כן. את ההומור רחוב, חוכמני. אפילו, כאילו, כאילו, יש לי שפה. כן. שזה הולכת להפגנות ולעשות בלגן. לעשות בלגן תמיד עשיתי, אבל למצוא את הדרך, כאילו, נורא קל לזהות, או מפרסם, עכשיו דיברנו על מדיות, ואיזה מפרסמים, בדרך כלל מתקשרים אליי, ואתה יודע, אם פעם זה היה, היינו מנסים לחשוב על קריאייטיב, תסריטים וזה, הוא אומר לי, תעשה לי גיא הוכמן למותג שלי. גדול. וזה מה שאני רוצה. זה מותג, אחי, זה המדיה. לא, השפה היא מותג, אתה מבין? איזה יופי. ספרופולוס על הקו. אני רואה, אני פתאום מתקשר אליי ביווני. יאני, זה... בקיצור, אז הפריצה הגדולה הייתה, וזה קשור לספורט, זה באמת היה כאילו עבדתי הרבה שנים בתקשורת, ופה ושם, אבל המונדיאל, זה היה, שנסעתי למונדיאל, 10 ימים בכלל, עשיתי איזה משהו לוואלה, לקחתי מצלמה, $200, אנחנו קשב וריכוז, ירדתי במונדיאל, איבדתי הכל. אחי, יורד במונדיאל, מאבד הכל, אין כלום, נשבע לך, אני ברוסיה לבד, אני וטינדר, ברוך השם. זה היה, אחי, זה היה חודשיים לפני שהכרתי את אשתי לעתיד. שאנחנו לא נישואים, אז אני... בקיצור. ושם אמרתי, אתה יודע מה? כנראה שאני לא אמשיך לעבוד איתם, אני עושה מה בא לי. מה בא לי? אמרתי, ואז עשיתי את הסרטון של המונדיאל. ראיתי שיש פה פער שאנשים נורא אוהבים לצחוק, ונורא אוהבים ספורט. זה למה הפודקאסט הזה יעוף. זה למה זה יעוף. כי אנשים נורא אוהבים... והיה את הפער הזה. אז הלכתי למגרש כדורגל והפגנות, ואז כבר נוצר ופה ושם. והיום ככה זה התחיל, והיום ברוך השם אני במקום מאוד שלם. היום אתה מרגיש שאתה יכול לצחוק על כל דבר, כי זאת אומרת אתה הולך להפגנה נגד ביבי ואתה אומר להם פתאום, אתה יודע, אתם רואים מפגינים, אני רואה מישהו שדופק אתכם, נבין? אבל למחרת, הנה, אתה יודע מה, אתמול, למה אני אומר את הגיג הזה דופק אתכם? כי אתמול העליתי, שאלתי אותו, תגיד מה, אתה יודע כמה זמן, תגיד כמה זמן אתה מצביע ביבי, הוא אומר לי 40 שנה, תגיד כמה זמן שרה והוא ביחד 30 שנה, אותך הוא דופק יותר זמן. אז זה העליתי לצד השני, אבל היום לדוגמה יעלה משהו, שעשיתי בהפגנה בבלפור, שהייתי לפני יומיים, אתה מבין? איך קבלים את זה הציבור? צוחקים על כולם, צוחקים על כולם, יש ציבור שיותר נעלב. כי לפעמים פתאום אתה רואה איזה מי, אני רואה פתאום איזה מישהו, איזה מפגין כזה, לא בוא דבר איתנו, לא רואה. שהוא בדרך כלל מצד מסוים של המפה, וזה כבר חברתי. אנשים ממעמד מסוים יותר קשה להם, שצוחקים עליהם.
אתה מבין מה אני אומר פה בעצם. כאילו, אין מה לעשות. השמאל הוא קצת יותר סובע, קצת יותר אליטיסט. אתה לא צוחק עליי. אתה לא צוחק עליי. אתה יודע, אני בא לשוק, אחי. אהבה, מכירים. לא, בוא נגיד עכשיו בין 60 בישראל, אתה אומר, יאללה מפאי! בוא נגיד שהוא לא מעריץ. בוא נגיד שהוא, אין לו פוסטר גיא אוכמן בבית. אני לא יודע אם קספי הוא מכיר. אני רק... קונצרטים. אני רק קונצרטים וברודי. אני רוצה, טל ברודי, אני רוצה. אתה אומר, אלה שחיים בעבר, רלף קליין, הוא היה. אז החבר'ה האלה הם לא, אז אליהם אני יכול לדבר. אבל כן, יש פה, אתה רואה את מדינת ישראל, אתה לפי מה שאני שומע, זה נורא מעניין אותך, אתה רואה את כל האוכלוסיות. זה מדהים לראות את זה בשטח. אז כמה מתוך זה אתה מלטר בבית, או כמה אתה באמת כאילו מביא איזשהו קונטנט? זה השאלה שמעניינת את כולם. אז הכל, לא, סתם, לא הכל מולטר בקטע של, ברור, לא, אני אגיד לך מה, כי לבוא להגיד, תמיד, אתם רואים, עומרי כספי, אני רואה בן אדם שהיה ברחם יותר מדי, אז לא, כי היית הריון ארוך, אני פשוט אחרי הריון הכי קשה, אחי, זה תקופה, הייתי, זה 3 שנים היה הדבר הזה. לא, זה לא נגמר, וגם... אחי, היה לך בסדר בהיריון? ברור. לא, לא כאילו, זוגית. קשה. הכי קשה. כן, קודם אני בארצות הברית, ואשתי כאב לה מאוד הגוף, הגב, היה תקופה שהגב, עשתה מסאז'ים וטיפולים וזה וזה וזה, ובסוף עשינו... ואתה בטיסות בכלל כל הזמן. בטיסות ובלגן ומה, לא? גם העבירו אותך בטרייד באיזה שנה אחת שהיינו, נכון? שנה שכן. כן. ואתה עם האיסורי מצפון שהיא בבית, אתה מבין? ולכי תרזית הבית ותטוסי והכל, ואת לבד, כי אני כבר טסתי לנורלינס, אגב אותם 10 משחקים פרגנטה. סלחה פנומנל. זה היה משחק אחד? משחק ראשון בא לעשה סטריפ לכדור ג'יימס ארדן, או אירי גורדן, שבאתי את האצבע. זה היה מה, עזרת, נכון? אגודל. אגודל? אגודל שלך זה רגל שלי. נו. חוסר מזל, אז אשתי מאחורה, הריון חודש 6-7, ולכי תחזית הבית, תטוסי, כל הציוד, כל הדברים, תכניסי למזל שלנו חברים טובים בסקרמנטו שעזרו לנו, אבל זה לא פשוט, אחי, זה קשה, וכל ההורמוני וזה, ובסוף אנחנו באנו לחדר לידה, ירידת מים אמצע הלילה, מגיעים לחדר לידה 3 בבוקר. פחות ירידת מים. לא, באמת, אנחנו היינו שם תקופות. אז אנחנו היינו שם מ-3 בבוקר יום באיכילוב פה בתל אביב, עד 6 בערב למחרת, ואין, אין, אין, איך קוראים לזה, חזקים, צעירים חזקים, והרופא כבר אומר, כאילו, הדופק של הילדה אמור להיות באזור 140-150. אותו דבר. והדופק של הילדה, 110, כאילו, הוא פתאום 140-150, פתאום הוא יורד ל-110. זאת אומרת, שאומר חבל את הבורחות שהיא במצוקה או משהו כזה, ואז נכנסנו לחירום. אז אחי, זה life changer. מה? תקשיב טוב. 6-7 בערב, הילדה יוצאת, אשתי הפוכה לגמרי. אחי, אני הייתי שם בהתקף חרדה אמיתי. אמיתי. אני לא יודע אם חווית משהו כזה, אחי. לא, אבל זה העניין של הדופק הזה, שהוא אומר לך יורד, ופתאום את רואה מלא רופאים נכנסים. אתה אומר, קורה פה משהו, זה כמו, אתה יודע, טיים אאוט, כמו טיים אאוט, כל הצוות המקצועי. אתה אומר, קורה פה משהו, ואתה רואה הדופק יורד, מתחיל ואומר, לא, אתה מבין, אתם לא רוצים להלחיץ המערכת, ואתה, יאללה, הוא בא, באיזשהו שלב, אני אומר, כאילו, אתה יודע, אני כבר כל כך, אני מת לראות את זה, אתה יודע, זה כמו, נו, הנה, אנחנו רואים ראש, לא יוצא, רואים ראש, כמו ברל, ואז התחלתי לצעוק, תוציא אותו, הוציא אותי, נשבע לך, הוציא אותי, אדוני, תן לנו לעבוד, צא החוצה, יצאתי החוצה, לקחתי נשימה, סיגריה, מלחיץ של החיים, אני לא אשכח את האנרגיה. אני עוד מעט שם. מה זה? או 3 חודשים אני גם שם. באמת? כן. הוא שלך? אני מקווה. אין לנו דרך לדעת. הוא עכשיו רק היא, אין דרך לדעת. אתה יודע שהיא האימא, זה בטוח. מה? היא האימא, אתה יודע, אבל אתה יודע. אני אומר, הלוואי שהם יהיו גבוהות, ככה תדע. אתה מבין? פתאום כאיזה גמדה באה. היי הבא, לא, תתחיל לחשוד. עיניים כחולות, בת 4, אני לא יודע, אין שום קשר אליי. מה זה? לא דומה לי בכלום. הגדולה שלי בת 4 עוד מעט, עיניים כחולות, אין לה שום קשר אליי, לא דומה לי בכלום. כי אשתך עם עיניים כחולות. כן. נו, זה הגיוני. כן, אבל היא גבוהה, אבל היא גבוהה. אבל היא גבוהה, אבל זה הכי חשוב גבוהה, שלא תבוא נמוכה, אני הבת של שרפ. אתה יודע. אגב, זה הרגע הספורט, אתה יודע, אני קופץ בנושאים כי אני כזה, זה הרגע הספורט אחד הגדולים. מה, כן? איפה אתה היית? בז'לגיריס. בבית, אני לא אשכח את המשחק הזה בחיים. אי אפשר. הייתי באילת, אחי. הרי אנחנו 88 גם אתה. אז אתה יודע, אין מה לעשות, יורדים לאילת. ירדתי לאילת בפסח, אתה יודע, לקפות מהגשר, למצוא בחורות, אז עוד לא היה יום אדום. בקיצור, סתם. ואני לא אשכח, אחי, זה רגע ספורט ששינה לי את זה. באמת, אנחנו יושבים מרכת שווה. וכאילו, הרגע הזה עצר מלכת. מדהים. אני, יש תמונה בהיכל,
שאתה רואה מי על הספסל, זה פיני מאמן, דיוויד בלאט ודן שמיר עוזרי מאמנים, על הספסל שרס, אנטוני פארקר, בסטון וניקולה וויצ'יץ'. אני אגלה לך סוד, ומי בקהל? מי? אם עכשיו תלך ליוטיוב ותראה את זה, תראה שבקהל בדיוק מאחורי הספסל, בר רפאלי. די. נשמע לך. אחי, בר רפאלי, איך, לא מזמן, אני קצת סטוקר של דברים, של ניסים כאלה, וכאילו אני חולה, באמת, אני אספר לך את הגמר של מילאנו הייתי גם. אני גם. בתור שחקן? לא, אני הייתי, סליחה, אתה יודע, גם את הגמר של מילאנו הייתי בבית, כן. איפה? גם את הפסק ביבנה, אצל אורי. אני ביבנה, ביבנה אצל אורי. בקיצור, בר רפאלי, בום, ככה, וודיס, אתה יודע, איך הולין עליהם כסמה באמצע. אבל לא, פתאום ראיתי את זה, אני... שמע, תראה איזה קבוצה הם היו, זה היה מפחיד. אבל זה, כאילו, הכל היה צריך להסתדר בצורה מושלמת בשביל שיעשה הקאמבק הזה, כי גם הפאנל פור היה אז בתל אביב באותה שנה. התחת של פיני, התחת של פיני. אם הם לא עושים פאנל פור באותה שנה, זה הקבוצה אולי הכי גדולה בהיסטוריה של אירופה. לגמרי. התחת של פיני, זה כמו התחת של גרנד, זה כמו, אתה יודע, יש אנשים שהבגלה, שיש להם פתאום את זה, זה אין מה לעשות. שלוש הפרש, שתי זריקות לסוף, שתי שניות לסוף, עומד... כל הטעויות האפשרויות הם יכלו לעשות. הוא החטיא את הראשונה, תנו קבר נכנס לעונשין לפני הזמן, פתאום אתה... גור, הבן אדם חצי פוזל, זורק בדיוק, אתה מבין? בום, שלושה. בום, אחי, זה היה רגע לפנתיאון, שאתה אומר לעצמך, איזה דבר יפה, זה ספורט, ועכשיו גם בעבודה, אני רואה את זה, כאילו, שאני באצטדיונים, שזה דת. זה דת, אחי, זה מדהים, אתה עוד חווה אוהדים, אבל אתה לא חווה אוהדים של כדורגל, עכשיו אני יכול להיות שזה אותו דבר, אבל ממה שאני מסתובב, האוהדים של כדורסל, אלף כל כדורסל זה משחק דינמי, כל דקה סל חייבים לראות, מה קורה בכדורגל, אחי? 90 דקות, אחי, הדבר הכי מעניין זה עבר. אתה מבין למה? למה המציאו את עבר? שם מעניין, אחי, מה זה היה? אפס, אפס, אנשים גמורים. אוכמן, בוא אליי, דבר אליי, בכדורסל, כדורסל זה גם אליטיסטי כזה, זה עוד דוסים או אשכנזים. אז אתה יודע, מלא דוסים, קהל, מלא דוסים. בקיצור, אז אדוני, אתה מפריע לי לראות, לא לפרינים עם המצלמה, כדורגל, בוא לפה. אז לא, באמת, כי ניסיתי באמת לעשות את זה בכדורסל, וזה לא עבד. כן? כאילו ניסיתי בקטנה לעשות את הקטע בכדורסל, זה פשוט כאילו דינמיקה אחרת. כדורגל זה לא סתם כאילו זה הספורט הכי פופולרי, כדורסל זה הספורט הכי כיפי, ואני משחק גם. כן? כן. יש לי איזה מגרש פה בחשמונאים. אתה הולך לשחק מהפעם בשבוע כזה? בוא חיובי. וואי, וואי, וואי. אחי, אולם, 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 אני אומר לך בקאנטרי בחשמונאים, אולם. כיף. כן. גם חברים שלי משחקים פעם בשבוע, פעם בשבוע. מה, כל הלנצמן וכולם? כן, פריבר וכל החבר'ה, פריע. כל החבר'ה. ריצים את אל אביב. מה, פעם בשבוע כזה אתה משחקים חברים, או עושה כזה 5-3-1? לבד, אחי. או הולך לזרוק? אחי, אני, א' כל, אני איש מאוד עצמוני, באמת, בכל דבר. אני סוליסט, למה המצאתי את הדבר, כאילו המצאתי עם הסלפי? אתה רוצה לבד. אני מצלם. עורך, אחי, אני באמת, כאילו, נכון, נורא רומנטי להגיד, במיוחד ספורטאים, אני טים פלייר, אני לא. אני סוליסט, אחי, וברגע שגיליתי את זה, אז הדברים התחילו כאילו זה. אגב, גם בספורט, כמה שזה נשמע עצוב אולי לזה, רוב הספורטאים, גם הכוכבים הכי גדולים, הם בסופו של דבר סוליסטים. ארדן. גם ארדן וקובי, זכרונו לברכה. קובי היה עם אמא של הסוליסט. ברור, כולה, מייקל, מה לדבר, בסוף זה אתה לבד. זה, אגב, הליגה היום... הוא ניסה אבל להוציא אותו בלאסט דאנס, כאילו איזה חרטה, אחי, הוא... עזוב, בן אדם לא... מה? הוא שחקן, הוא שמח נטו על עצמו, וכל השחקנים הגדולים, כמו שהוא אומר, כל השחקנים הגדולים... בסוף אתה שוליסט. רגע, יש לך, כאילו, אם כבר מייקל, זה הגאוט, כאילו? אין, כאילו, אין מצב? קשה. לא, כי אנחנו, אחי, מה שאנחנו, אני רואה פה את לברון, והוא עושה פה דברים. מטורפים, אחי. אני איתך, היה לנו דיונים על זה גם בפודקאסט. זה מדהים ש... אבל זה כיף שאנחנו חיים, זה כיף שהדיון הזה בכלל עלה בזכות ה-Last Dance, כי תמיד היה, וזה גם תורם לכדורסל, כי תמיד זה מסי או רונלדו, שזה גם, אנחנו נמצאים בתקופה מדהימה, מדהימה, אחי. עוד 20 שנה אנחנו נגיד לילדים שלנו, מה אתם ראיתם? אני ראיתי גם את מסי כובש ביצדון וגם את רונלדו, כאילו. ועכשיו, שאתה יודע, מה שהוא עושה בלייקרס, זה מדהים, אחי, זה... תראה, שמייקל פרש ולקח שנה וחצי הפסקה לחלק בייסבול פתאום, הקבוצה שלו עדיין הייתה מאוד מאוד טובה. אתה יודע, הם הגיעו לגמר המזרח, הם אומנם לא לקחו, אבל קבוצה טובה. כל קבוצה של לברון הזהב, שנה לאחר מכן לא הייתה בפלי אוף. הוא לא היה טוב בבייסבול. לא משהו. לא, הוא נגיד גילה שהוא לא טוב. זה לא כמוך שאתה טוב בזה, גילית כישרון. הוא חשב שהוא יודע, ככה זה, אתה מבין? זה למה פוליטיקאים חושבים פתאום שהם יכולים להיות ראשי ממשלה. אתה מבין? גדעון סער. לא, אני חולה, אבל אתה יודע, אחי, קריזמה, נשמה. לא, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? לא, יכול להיות שאתה במקום...
מה יהיה בבחירות? אז מי הראש הממשלה הבא? כן. מי יהיה? מי יהיה? מרב מיכאלי, אתה אומר? לא, עוד פעם, גם אני לא מביע דעה, לא שאכפת לי, אבל אין פה... יש עם מאוד ימני. כן. העם שלנו הוא עם ימני. אני רואה את זה, כולנו גם יודעים את זה. אומרים 80 מנדטים ימין. ואי אפשר להחליף את העם. אתה מבין מה אני אומר? אי אפשר להחליף את העם. אפשר להחליף איכשהו את המנהיג, אתה יודע, בשיטות משפטיות או בשיטות דמוקרטיות, כי הוא לא הצליח להרכיב. איך שאני רואה את זה, הוא ממשיך להיות ראש ממשלה. זה לא החלום שלי וזה גם לא העשיות שלי. אתה מבין? אני תמיד באמצע כזה. כאילו, סך הכל טוב. מה שאני אוהב עכשיו בתקופה הזאת, אבל שעם הקורונה ו... מה שאנחנו עושים מבחינת החיסונים ואיך שאנחנו יוצאים מהדבר הזה, ופתאום תורם מקדם ההדבקה יורד לנקודה 60, נקודה 62. כל אירופה נכנס לסגר ואנחנו מתחילים לצאת, אחי, מגיע קרדיט שמגיע קרדיט. מגיע קרדיט, מגיע קרדיט. ואתה יכול ללכת למקום של הכל פוליטי, הוא סידר את זה, אבל אם הוא סידר את זה, אתה יודע, אני מבחינתי, עוד פעם, זה אמירה קשה, אבל אם ככה בן אדם מתפקד תחת שלושה כתבי אישום, אני רוצה שכל ראש ממשלה יהיה תחת כתבי אישום. כי האנרגיות שיש לו, אחי, אני קמתי היום, אני ככה, הוא פה ב-10 בבוקר, אני מתאפץ לך. הבן אדם, בן 71, אחי. שלושת בוקר מתקשר להו לבורלה. תראה, מתקשר לבורלה, תמיד, עומרי כספי, עומרי בן 32, אחי, עושה דלגית נפצע. אתה מבין? עושה דלגית נפצע. עכשיו, יש ביטוח. חייב להיות ביטוח. חייב להיות ביטוח. בלי ביטוח לא עולים, חביב. רגע, מה אתה אומר? מה דעתך? ביבי לוקח. תראה, ביבי ירכיב את הממשלה בסוף, ידעתי גם. הוא ירכיב את הממשלה. תשמע, יש בן אדם אחד שאני מאוד אוהב, שהוא קורט מהחומר, ויום אחד הוא יהיה ראש ממשלה, ושמו לדעתי, שמו, לא לדעתי, קוראים לו נפתלי בנט. והוא לדעתי יהיה ראש ממשלה יום אחד. הוא היחיד שבאמת אני רואה, אתה יודע, כולם מדברים, אבל מה, תמיד ביבי, תמיד ביבי. אז ניהלתי שיחה עם בנט וזה, אתה רואה את הערכים בבן אדם, ועשינו שבוע שעבר מפגש של כולם. א' כל, אני מאוהב בגנץ, כאילו. כן. אחי, באמת, זה, הנה בן אדם גבוה שהוא סתם גבוה. כאילו, היה רמטכ"ל, אבל מה, איך היה רמטכ"ל, אחי, סתם, אמר, מה אני אשחק גדורסל, הוא איש צבא, בוא נראה, אתה מבין? תמיד יש את הבדיחה הזאת, אתה יודע, שיכולים לראות בך מרחוק, אתה כזה גבוה, אתה לא יכול להיות חיה, אתה לא יכול להיות טייה, אתה לא יכול להיות כלום. והוא גבוה, הוא גם יותר חתיך ממך. כן, חתיך, אני לא. באמת, אחי, תקשיב. לא, אתה חתיך, אבל הוא, אחי. וואו, אחי, בא לי, באמת, שלא לשום כישרון, אבל רק להסתכל עליו. זה אמא שלי מצביעה לו סתם. באמת, אמא שלי, באמת, פנסיונרית, אחי, אין לזה. בני חתיך, מצביעה לו. אבל הוא התרסק פוליטית. למה אני מדבר ככה על אמא שלי? הוא התרסק, אבל יש פה הרבה... אני אומר לך שלדעתי עם כבר בחירות, יהיו פה שתי הפתעות לדעתי. בני גנץ יעבור את אחוז החסימה, הרבה באמת הצבעות של, אתה יודע, רחמים. ובאמת, אנשים אומרים, אבל הוא איש טוב, הוא איש טוב, אני רוצה אותו בחיים הפוליטיים. ומרב מיכאלי, שהיא סופרסטארית, כפרסונה, והלכתי שם בהפגנות, ויש לה קול נשי מטורף. היא עושה גם עבודה בטיקטוק. היא עושה עבודה בטיקטוק מטורפת בכלל. זה מדהים לראות, כי אנחנו כולנו מתעסקים במדיה. אני, אתה והפוליטיקאים, כמובן שביבי יכול לעשות בית ספר לתקשורת לכולנו, ו... אלוף. מדהים, מדהים. אבל מרב מיכאלי אמרת נכון, היא עושה דברים מדהימים בדיגיטל, ואתה יודע, אתה רואה פה כמה קמפיין, כל אחד הוא בעצם יוצר תוכן. נכון. כל זה סטארט-אפ, כל קמפיין, וזה מדהים, אבל העניין הוא, והעניין הוא זה איך לייצר את השיווק. כי הוא גאון שיווק, הולך לי להופעה של איתי לוי, זה הבייס, הוא יודע שידברו, הוא יודע מי שם. והוא הולך למשחקים של ביתר ירושלים. והוא הולך למשחקים של ביתר, תבין, הוא לא הולך עכשיו לעיר מקפלן, איפה אתם? יאללה בידי לך, הוא לא הולך למשחק של עירוני נס ציונה, גאון, גאון. כן, אני מאוד, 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 אני אפילו, זה קצת... אתה רוצה לעצור שנייה, לשתות מים, כמו שצריך? לא, טוב לי. כן. אחרי זה לארוך, די, יעלה הפרק, אנחנו רוצים את זה טיק-טק. אז תספר לי על העולם הזה של המדיה, כי זה עולם שאני ומאוד מתעניין בו, וגם פיני ככה הכניס אותנו יותר לתוך המקום הזה של היוטיוב וזה. זה ממש, אתה הופך להיות ערוץ תקשורת שלך. ערוץ תקשורת שלך, הגדרת את זה. אני היום לא תלוי באף אחד, אחי. כאילו, אם פעם... כוח אדיר. פעם עבדתי בתקשורת, ועבדתי, ופיתרו,
וזה, והייתי תלוי, אתה, אתה יודע, ותעשה ככה, ותגיד ככה, ופה, ואנחנו רוצים, ואתה כל הזמן, אתה מרגיש את הלחץ, ואתה לא מצליח לבטא את עצמך, עכשיו, זה לא קל, אבל ברגע שאתה יוצר לעצמך את המדיה, אתה ערוץ תקשורת, אתה לא במיינסים, אתה לא מגיע לכל הקהלים, אבל לקהלים שאוהבים אותך, ואתה פורץ לכול, זה עדיין נשאר כאילו, זה לא מתפוצץ כמו שאתה בפריים טיים, אבל, אבל, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך, כי זה היום, בגלל שזה ערוץ תקשורת שהוא שלך, והוא מגיע באמת לכולם. לא, אני אומר שכולם רואים, לא, אני אומר שכולם רואים, אני לא אומר שגם לפעמים הקטעים משודרים בזה, וברור שעכשיו יש הצעות, ועכשיו יש דברים מטורפים שהולכים לקרות עוד מעט, שגם מדבר עליהם באהבה, שזה כן יותר מיינסטרימי. אני לא אומר, ברור, היום המקום של כל אחד להראות את הכישרון שלו, זה הרשת, אבל יש הרבה חבר'ה שמשתמשים ברשת רק כמקפצה. היה נערך רואי כפרי, תמיר בר, כאלה ש... אתה יודע, אבל בסופו של דבר, הארץ סדרת הזה עובר, או התוכנית הזאת עוברת, ואתה נשאר, שוב תלוי, כן. אבל ברגע שיש לך את המחויבות שלך, לקהל שלך, ל-200,000 באינסטגרם ו-200,000 ביוטיוב, ובטיקטוק ובפייסבוק שיש המון שם וקהלים זה... אתה מחויב, אתה תמיד חייב לייצר תוכן, ויש לך גוף מדיה, והמפרסמים רואים את זה, ורואים את הצפיות. הם מגיעים לשם, כן, המפרסמים. אני, ב-50% מהזה, פתאום פותח לו דוח שומה, מבחינת דוח שומה, 50% מההכנסות. המפרסמים, כן, המפרסמים, נתח גדול מההכנסות, ומפרסמים ישירים. וזה רק ילך ויגדל. הם מתחילים להבין, אחי, זה, אתה, הם מתחילים להבין, זה שיחה של 2017, אתם, לא, אחי, אתה תקציבים. אין לך אבל את הכסף היום שיש בטלוויזיה. לא, אתה לא צריך את הכסף. נכון, כי הכסף בטלוויזיה מתחלק, הוא גם הולך רק אליך, גם זה הולך רק אליך, גם ההפקה היא עליי, אבל אין היום קמפיין שלא הולך לדיגיטל. אתה אומר עכשיו דברים של 2016-17, היום זה לא מתחילים להבין, זה שם. יש לי עכשיו על השולחן כל יום, אתה יודע, 10 הצעות לקמפיינים, אנחנו רוצים את המדיה, אנחנו רוצים את התוכן, תעשה לי גיא יוחמן, אנחנו, מן הסתם, הקהל ש... הולך אחרי בישמע. וזה העניין, כי הקהל הוא ייחודי, הקהל הוא עומרי כספי, כי האינסטגרם שזה נגיד פלטפורמה צעירה, אתה יודע, רוב הקהל שלי שם, ואני רואה שם מנדונים, 25-35. גם אצלי, אנחנו רואים את זה גם מספרים. כן, גם ביוטיוב, אותו דבר. 18-34-35. שזה נדיר, אחי. שזה נדיר. זה נדיר, גם לך, נגיד, למוצרי ספורט ודברים כאלה, לא שאתה יודע, אתה צריך להיות הפנים של הדבר הזה, אבל אנחנו גופי מדיה, ומה שאתה עושה פה, זה יוזמה שזה מדהים, כי אתה גם בונה את הערוץ, וזה נצחי. כמובן שהתמדה, התמדה לא נראה לי חסרה. אתה מבין? פעם קלעת באחוזים, היום... התמדה, אבל... התמדה זה באמת, אבל לא עכשיו בזריקות. השלשות שלך היו בהתחלה כאילו, במכבי פחות טובות מסקרמנטו. ברור. איך עשית את זה? לקחתי, היה לי מאמן קריאה שאני מאוד ימליץ על אגב לדני ללכת אליו בקיץ, אבל שהוא היה גאון קליעה, זה היה, הוא... הוא עבד איתך על השלוש? כן, רק על השלוש. כי פתאום באת ב-2015, לא, באיזה, יחה איזה, או שכבר בהתחלה. ב-2015-16 זה היה השנה שגם, הייתי טוב בשנה, שנתיים הראשון שלי בליגה, ואז נפרדנו, מכל מיני סיבות, וחזרתי אליו אחרי זה שנתיים, שלוש, ובשנים שהייתי איתו, הייתי עושה 40-41-42% לשלוש. התשע שלשות זה איתו? כן. המפורסמות? כן. יש לו את הזריק. הוא נימד לך את ההשלכה. זה כאילו, איך כל ההשלכה? אליהו זה הגויה, אבל אתה זה ההשלכה? זריקות הזויות, ארוכה, ארוכה. כל עוד זה נכנס זה טוב. כל עוד זה נכנס. אז זה מרגיש ישראלי כזה, זה מרגיש ישראלי, שכאילו הדברים לא נעשים... כן, חפר כזה, אבל זה בפנים, אתה מבין? זה מהשכונה, מביאים את זה מהשכונה. אתה מבין? דני נראה יותר מדי סופרסטאר, אני רוצה את שלי, אומרי כזה ככה, אתה מבין? הוא רוצה. גורם לזה לקרות, אבל הוא, האמת שיאמר לי זכותו שהוא מעולם לא דיבר על הפורם עצמו, אבל משהו כן, הוא תמיד הקפיד על כל מיני דברים שאתה תשאיר את היד אחרי הכלי, תבדוק על הקש, תעשה כל מיני, אתה יודע, להסתכל על הדברים שצריך להסתכל עליו, והוא עבד עם כמה מהקהלים הכי גדולים בהיסטוריה, עבד עם קווין מרטין, שהיה לו כלייה מוזרה כזאת, אבל הוא היה 24-25 נקודות ממוצע למשחק בליגה. אני בשנים שלי, הציתי 12 נקודות ממוצע למשחק איתו, 11 למשחק איתו. איזה רגע זה היה ב... טוב, אתה מדבר על זה הרבה. אבל מה היה בבוקר, ואני פה, אנחנו מדברים, כי גם אתה מעניין אותי מאוד, בתור פרסונה, אתה יודע, זה מדהים אותי, אתה כאילו, אתה נגעת ב, אחי, לא הרבה אנשים מצליחים לגעת בזה. אתה קם בבוקר, אחרי הקרב מול סטף, מה אתה רואה בעיתונים, מה אתה רואה בטוויטר, מה אתה רואה בזה?
מה אתה מרגיש? הטוויטר היה מטורף, העיתונים וזה לא יצא לי... אגב, הטוויטר זה עוד משהו של המדיה, שהטוויטר, אנחנו חיים קצת, הטוויטר וזה, זה, למה אני אומר המסות של המדיה, דיברנו על מדיה, הרי גם הטוויטר זה מדיה, אבל היא כל כך ברנג'אית, אחי, שהיא באמת... לא, ישראל לא יחברו אליה. נכון, היא לא תופסת בארץ. לא, היא תופסת בעיתונאים, אבל הם חושבים, באמת, זה כאילו, אתה יודע, זה הסופה של אשכנזים נחמדים שהם שם, אתה יודע, יאללה ביבי, כן ביבי, לא ביבי, לא, זה השיח, והם חושבים שהם משפיעים על כל העם, וזה נכון, יש הרבה אנשים שבטוויטר, הם כותבים את הדעות שלהם, אבל בסופו של דבר, זה זירה קטנה של אנשים מקובלים. שעושה הרבה רעש. לא, זו זירה קטנה של אנשים. זה מועדון. היא לא אותנטית, היא לא אותנטית. זה מועדון. זה מועדון של אנשי התקשורת, של הברנג'ה, של הזה. אתה מייצר תוכן עכשיו ביוטיוב, באינסטגרם, אתה מייצר תוכן שהוא שלך, והוא אתה, אף אחד לא אומר לך מה לעשות, אתה לא עומד על איזה רגולציה מסוימת, או לא משנה מה, אתה פותח את המצלמה ומצלם, וזה השוני, ואתה מקבלים את תוכמן של הרחוב, שעומד ברחוב ומסתלבט על אנשים, וזה מה שאנשים רוצים לראות בסופו של דבר. כן, כן, ובונים את המדיה, אבל יש פה גם אסטרטגיה, כי גם אתה, כספי, אתה, כביכול אתה עובד במכבי תל אביב, מה זה כביכול? אתה עובד, אני מקבל מסכון במכבי תל אביב, ותוך כדי אתה עושה את הדבר הזה, אבל זה תלוי באופי של הבן אדם, כי אתה רואה נגיד מה עמית סגל עושה. אחי, הבן אדם, בכל מדיה הוא הכי חזק. הוא חזק. שלא, הוא עכשיו עוזב את חדשות 12. הוא חזק. הוא עדיין העיתונאי הכי משפיע בישראל. גם אם הוא עוזב את חדשות 12 את הפריים טיים. כי יש לו גישה לכולם. אתה יודע, טלגרם מטורף, ובכלל פלטפורמות שאני אפילו לא נמצא בהן. נכון. אבל זה נחמד. קיצור, שאלת על האלתורים לפני איזה חצי שעה, ככה אני. אז יש הרבה אלתורים, אבל הדברים הזהב שאתה רואה בזה, זה בשטח, אין מה לעשות. אני, כל אחד והמתנה שהוא קיבל עכשיו, אני לא יכול לשבת על התחת, לכתוב ארבע עונות של דיר מילר, כמו הדיר מילר, לא יכול. מה לעשות? אתה מגיע לגיל שאתה אומר מה אני טוב ומה אני לא. נכון, אתה עכשיו לא תהיה רכז פתאום. נכון. מי אני ומה הדברים שאני אעשה? מה הדברים שאתה טוב? בהם תתרכז, זה גם ככה אני חנך את הילד שלי. כאילו, תמצא במה אתה טוב, שמה... תשקיע את המאמץ, כי אם תלך להיות איפה שאחרים, שאתה רוצה להיות כמוהם, אתה תחטוף כפות. תמצא את התחום שלך. זה למה נשארתי דביל, מכיתה ג'. אתה מבין? אמרתי, אוקיי, אני הדביל של הכיתה, בוא נ... לא, כי פגשתי את המרכזת שכבה שלי, אמרתי, ענת, ענת, אני לא אגיד שאני תקשיב טוב. אין, הוא רצה להעיף אותי בכיתה ת', באמת, אישה מאוד מכוערת. בקיצור, אז תקשיב טוב, אני רואה אותך, שבאו לי לרמת גן, אמרו לי, בוא תעשה את זה. אני בגרות, אמרו לי, בוא תעשה את החינוך של העיר, כי כאילו, בוא תעשה בוא לחינוך של העיר, אני בא לתיכון שלי, רואה לי שם, אתה יודע, אני עולה שם במדרגות, וזה, וואו, התיכון שלי, פתאום אני רואה את הרכזת שכבה שלי, אחי, מורות לא מתות, בקיצור, נכון, אתה תלך עכשיו ליבנה, אותו מרות, עומרי, יאללה, אותו גובה, קיצור, אני בא אליה, מסתכל, נחבק אותה, אמרת לי, יאללה, תראה, הפכת את הטמטום למקצוע, והנה, ברוך השם, אז הזהב קורה בשטח, כאילו, באלתורים, בדברים, אגב, גם בהופעה, ההופעה שלי כזאת. אגב, לשאלתך, אם אתה קם בבוקר, אחרי משחק כזה, אני לא אשכח את ה... על סטף. על סטף. נו, נו. ואתה, אתה יודע, אתה פותח, אז זה ממש טוויטר, ואתה יודע, פייסבוק, כל דברים האלה, וזה זה כיף, אתה יודע, אתה אומר לעצמך, מצד שני, אתה יודע, בליגה זה אני לא אשכח את זה, זה אני לא יודע, איזשהו יום בשבוע, היה לנו משחק יום לפני זה. לא, אבל מה שמטורף אותי, כאילו, אתה מבין באותו רגע שאתה בן אדם הכי אולי מפורסם בספורט העולמי, ביום הזה, כאילו כולם, ביום הזה, כולם מדברים על סטף קרי, שזה, אתה יודע, סטף קרי, ועומרי כספי. זה היה מטורף. זה הקטע, כאילו בעולם. כאילו ברמה שג'ורג' קארל זה מאמן שאני מאוד אהבתי לשחק אצלו ושיטת משחק שלו וכל מה שאתה צמא נראה לי. אני כל הזמן צמא, אחי, אני כל הזמן צמא, כי אני מדבר מהר, בהופעות אחי, אני באמת, אני מחובר לטעמי ארבע. נשמע לך מחור עם אינפוזיה, עולה עם אינפוזיה. נו נו. ג'ורג' קארל מגיע לחדר בשעה בחצי, אני חושב שהיה לי... אני חושב, 29 נקודות בחצי ו... 29 נקודות בחצי עשית? כן. במשחק הפורסמו. כן. אז ג'ורג' קארל אומר, וזה בדיוק היה שנגמר השלשות והטירוף וזה, אז ג'ורג' קארל אומר כזה, עומרי, זה היה משהו שאני לא ראיתי, כל הכבוד תמשיך. וואו, כאילו זה היה, אתה יודע, פיגורה רצינית. פאקינג פיגורה. תורה. סיאטל ומה לא וזה, ואתה אומר כאילו... ואגב, והעניין של ספורטאים ובדרנים, זה העניין של הזון. אתה היית בזון. עכשיו, למה אני קצת אפילו באופוריה עכשיו, א' כל כי לא הייתי שנה על במות, ואתמול פעם ראשונה הייתה הופעה כאילו מלאה, אבל לא רק שהופעה מלאה, חזרתי לזון. כאילו, תחשוב שאתה שנה, עכשיו לא התאמנת, ופתאום אתה בא, ואגב, יש את זה, נכון? עכשיו נגיד, היית בחופשה, חודשיים לא נגעת בכדור, אוקיי, חזרת לאימונים, אחרי חופשת קיץ,
בום, זורק והשלושה נק... אתה קולע. כן. איזה... וואו, בוא נדרב, אתה מקבל. אז אתמול פתאום הייתי בזון, עכשיו אתה מדבר איתי, אז אני אומר, היית כאילו באיזה מצב כאילו מדיטטיבי כזה, שאמרת, יאללה, זה קורה. כן, האמת שזה מפחיד אותי הדבר הזה, כי אתה באיזשהו שלב בכדורסל, אתה באיזשהו שלב בקריירה, בחיים, אתה כאילו, זה נגמר. זה העניין, אבל אתה חושב קדימה. אבל אתה חושב קדימה. כן, אז אתה אומר, אתה בונה עצמך, עושה דברים וזה ופה ושם, אבל אתה יודע, הכיף, האהבה הזאת שיש לך לבמה, ושאתה עולה, וכמו שהתרגשת אתמול, ושאני עולה למגרש, למשחק. האם אני יכול להתפרנס מבמה עד גיל 60? כן. האם אתה מכדורסל? לא. משחק? לא. אתה יכול להיות מאמן. לא משחק, אבל מדברים אחרים, כן. מאמן, ג'נרל מנג'ר. האם מה שאני אעשה בבמה אפשר לעשות ב-NBA בשלוש שנים? כן. עכשיו, סתם. 10 שנים ב-NBA, אחי, בפנסיה, מה הוא בכלל מדבר איתי? תגיד לי, אני יודע איפה ההשקעות שלו? תגיד לי, אני יודע איפה פוזר הכסף? יאללה, נתקל עלי ככה. מסכן באמת. מה יהיה לי אחרי הכדורסל? הבן אדם היה 10 שנים ב-NBA, כאילו היה בליגה ב' והפועל יבנה. יאללה, אח שלי, בוא. בוא לא נרחם עליך. אבל כן, תשמע, זה הזון, מצב שאתה נכנס לזון. זה טירוף, אחי. אני לא אשכח את זה, זה משהו שאתה... זה הרגע, אני הייתי כאילו איזה יומיים, הייתי כאילו, כל הדברים עליך קראתי, אז אתה מבין, זה כאילו כל כך, וזה העניין בספורטאים, אחי, זה יכולות שאתה מעריץ, וזה מדהים, כי לא משנה בין כמה אתה, אחי, דני, הרי תמיד אנחנו קוראים לו הילד, נכון? כי אנחנו מתביישים להריץ מישהו קטן מאיתנו קצת, נכון? כאילו אני לפחות, הוא קולגה, אני אקרא לזה. אבל אתה מתבייש, כי הוא בן 18, אני בן 30, אני לא יכול להריץ אותו, הוא בן 18, אבל אז כל פעם אנחנו אומרים, איזה ילד זה, איזה ילד, כאילו, אבל אחי, הוא עושה שם, אתה יודע, אני, אתה יודע, זה מדהים. אגב, תגיד, אתה ספורטאים קוראים אחרי לילות כאלה את התגובות בטוויטר, באתרים כאלו ואחרים, כמו שאמרת, כולם קוראים, כולם קוראים, כולם. גם אם נגיד לך, אולי נגיד לך עכשיו, הוא יכול להיות הוא מחפש זה, אבל בוא נגיד שבאתרים שהוא רוצה שידברו עליו, הוא מחפש, ושקרה מי שיגיד לך שלא. נכון. כי הסיפור בספורטאי ובאנשי במה, זה הרבה יכולת אישית, וגם הרבה יחסי ציבור. נכון. וצריך להבין את זה. כולם. והצורך בהכרה, הצורך בהכרה. הצורך בהכרה הוא שלנו, אבל ברגע שמדברים על עומרי כספי אחרי דבר כזה, אז בעברה הבאה הוא יקבל הרבה יותר כסף. המשוואה פשוטה. משוואה פשוטה. המשחק הזה אגב גרם לי לחתום שם באותו, שנה, שנה וחצי אחרי. אה, זה, כן? כן. מה, הוא בא אליך סטיב קר? לא, אבל אתה יודע, אתה עושה משחק כזה, ואתה כבר נהיה, אחרי משחק הזה אתה נהיה על הרדאר שלהם בצורה כזו או אחרת, לא משנה מה, גם אתה עושה מספרים אחרים נהדי, שיש להם את האפשרות לראות אותך לייב, אתה עושה משחק טוב, אז סיימתי 36 נקודות, אתה על הרדאר. עכשיו, לצערי, שנה אחרי זה בא מאמן חדש, נפצעתי, עברתי בטרייד פה, שם. כן, היה לך אז חוזה לשנתיים, אם אני לא טועה בסקרמנט, נכון? זה מדהים, אחי, זה מדהים כמה... אנחנו עושים פה שיחה לזה, שזה הרבה יותר מעניין מלדבר על עצמי, כי אתה אומר לי את זה, וגם פתאום עלה לי בנט, כאילו, פוליטיקאים וכדורסלנים, אתה מהפסגה, אתה יורד לזה, ההוא היה, לא עבר את אחוז החסימה, אחרי זה היה שר ביטחון, עכשיו הולך לזה, אחרי זה ייפול, עזוב, לא רק הוא, בפוליטיקה זה עליות ומורדות, ואתה אומר לי, וואלה, אחי, קלטתי, הייתי בחוזה מדהים, בסקרמנטו, עם השחקן אז, בגולדן סטייט, עם השחקן אז הכי טוב בעולם, בום, אני נפצע, אני למטה, בום, אני על הספל, בום, כאילו, זה מדהים. הייתי שבועיים, שלושה לפני פלייאוף, עם גולדן סטייט, ואתה אומר, כאילו, אתה רץ לאליפות. כאילו, אין פה, נקחו אליפות באותה שנה גם. אגב, עשית, אתה מרגיש טוב שכאילו הפרישה תהיה פה? הוא, אה? שאלה טובה. לא שאלו אותו בחיים? לא, כי זה מעניין אותי, אחי. אני חושב ש... כן. תראה, אני... זו תשובה שלא, אגב. לא, אני חושב שכן, אני אגיד לך למה, כי משום מה, לא יודע, יש איזושהי הרגשה בציבור כזה, שאתה יודע, שאתה, בישראל לפחות, לברון בן כמה, עזוב, זה לברון שהוא לא ממש דוגמה והוא לא פונקציה, כן, אבל... 36-7. אחי, הוא ורונלדו, אני לא יודע מה יש להם בגוף, אחי, שהוא בגיל הזה שומר על זה. עזוב, כדורגל, אחי, הוא רץ לי... כאילו, אם עוד 10 שנים יגלו פתאום שהם לקחו איזה חומרים אסורים, אתם תהיו מופתעים, שהם לקחו איזה משהו שגרם להם, אתם יודעים, להיות, נו, תהיו מופתעים? מעניין את התחת, אחי, רק שיתנו לי עוד מזה. אני אומר לך, תן לי עוד רונלדו ומסי. שיתנו לעוד ספורטאים שעשו את זה. כי מה שהם עושים זה לא נתפס, פיזית. תראה, זה פיזית,
מצד אחד, פיזית זה... לא, לא, אתה לא מתחמק מהשאלה. לא, לא, אל תתחמק מהשאלה. הוא חושב עליה תוך כדי, הוא מתחיל לחשוב. רגע, מה יגידו במכבים? אני אגיד ש... תביא את זה. מקסימום לחתוך. לא, אבל מה שהם עושים זה מדהים מבחינת הגוף, אבל זה מדהים מבחינת היכולת על המגרש. זאת אומרת שזה אין משהו שאתה יכול, אתה לא יכול לקחת זריקה ופתאום אתה קולע שלשות כמו סטפן קרי. כן. אז זה הכדורגל המדהים של רונלדו ומסי ושל לברון על המגרש וסטפן על המגרש, זה מדהים. כן, אבל כדורגל, אתה אחי, אתה רץ 15 קילומטר, אתה יודע, בכי, אתה חוצייניתי שער עץ 100 מטר, נשמע לך אחי, נשמע לך, הולך, היה בין החצי, בין המשולש, הוא לא היה מגיע לסל, בין הזה לפה, היו שם, אוי, נו, הם כבר שם, נו, הם כבר שם, אין לו כוח, תמיד, הוא מתפרצת. אז לשאלתך, כן, אני חושב שאם אני אפרוש בארץ, אני מאוד מרוצה מזה, כי יש שני סיבות, סיבה אחת, אני חושב שאני ב-32 ואני עדיין צעיר, גם במונחים של כדורסל, ויש לי עוד כמה שנים משחק בעזרת השם, ושתיים, אני חושב שיש מה להוכיח באירופה, הרמה באירופה היא מדהימה, יוצאים פה שחקנים מצוינים, הכדורסל הוא משתפר כל הזמן. נכון, כי הקריירה של הכדורסל יש לה אולי יותר זה, כי סתם, אני מדבר על, דעתי שני הספורטאים בשני ענפים המובילים הכי גדולים, זה כספי, אתה בכדורסל, ובניון. והוא, נראה לי אם נשאל אותו, אני לא בטוח שהוא מבסוט, אחרי הקריירה המטורפת. אין מצב שהוא מבסוט. המטורפת שהייתה לו לסיים... מה זה מפוארת, אחי? לסיים במכבי פתח תקווה או ביתר? עכשיו, יכול להיות, וגם הוא לא היה חוסר לו כסף פשוט, אבל מה אנחנו? אנחנו צוחקים על כסף וזה. בסופו של דבר, אהבה למשחק נצח את הכל. כן. אתה רוצה לשחק כדורסל כמו הילד בזה. ההוויה, התקשורת, הציבור, הקהל, יש... למה? הכדורסלנים מרגישים מקופחים? לא, לא, ממש לא. אני חושב דווקא מהבחינה של, אתה יודע, איך שהציבור מסתכל על כדורסלן, והקהל מתייחס, ולפעמים הכבוד, אתה יודע, נגיד... הכבוד, הכבוד בישראל, כבוד, זה הדבר מה זה, עשית שאולי... תחקיר? עשית פה תחקיר? חבל לך על עצמם. תהיה תחקיר, אחי, רבע דף. תסתכל, תהיה תחקיר, אחי. זה הכל כותרות. שלוש שאלות, אחי, רוצים להסתכל, הכל פה. כתבנו את זה שלוש דקות לפני. שלוש דקות, כן, שחק אותה זה. זה המשחק, אחי. הדף גדול שיראו פה, לוח, אחי. איך יש לך פה, אחי? מבחן של ילד מבר. תסתכל. למה קיבלתי 11? לא הבנתי. למה אני מקבל 11? זה דווקא תשובה מלאה. אז ככה זה, אתה מבין, אז זה הקהל, הכבוד שהקהל רוכשים לכדורסלנים, אני חושב שהוא שונה. נגיד, קשה לי לראות את קהל נבחרת ישראל שורק בוז לקפטן הנבחרת, כמו שעשו למשל בכדורגל. אגב, שזה אבי... שאני מת על ערן. לדעתי, וגם פה אתם דומים, אבל לא בקטע להעליב. ערן כוכב. לא בקטע להעליב. אתה וערן, לדעתי, ערן היום, עזוב מבחינת זה, יוסי הוא הכי גדול כי הוא עושה קריירה, אבל אתם דומים איך אני אגדיר את זה? יש ספורטאים יותר כישרוניים מקספי וכדורסל ומזה. כי בניון יש לו את זה בזה, אבדיה אולי, אבל הנחישות והתמדה, ואני חושב שזה, אתה יודע, זה למה אני אפילו, כאילו, אתה אומר מה אחרי הכדורסל, אתה איכשהו חייב להיכנס לעניין של מנטורינג בחינוך, כאילו, אתה לגמרי נראה לי איש חינוך גם, כאילו, באקדמיה לספורט, כי זה ערכים של זה, כי אתה אומר, וואלה, אני יש לי את הנתונים שלי, אבל ההתמדה הזאת, הרי זה אבי, הוא היה, אתה זוכר, הוא היה... כן, כמה אחרי למטה, ליגה לאומית. אחי, ליגה לאומית, וזה מדהים, ההתמדה והכישרון, והוא לא מפסיק לספק את הסחורה. מדהים. כל משחק, אחי, גולים, בום, בום. הוא לא מוכשר כמו שחקנים אחרים. לא, והוא יודע את זה, והוא לא מתבייש להגיד את זה. אני לא בניון, כי בניון אלוהים נגע לו ברגליים, ברוך השם. הוא לא ברקוביץ', כי אלוהים נגע לו במוח, כמה שהוא באופירה הזה, הוא, לא יודע אם ראיתם פה, תראו יוטיובים של הבן אדם, אחי, זה, אחי. מדהים. לוקה, שהוא עשה עכשיו אחורה, זה ברקוביץ' בכדורגל. אחי, ראית? אתה רואה את המסירות של לוקה, שאתה אומר, וואו, זה ברקוביץ' על המגרש. הוא היה נותן מסירות, שאתה אומר, הבן אדם רואה את הכל, באמת, זה ניווט. אבל, וזה אבי, שאתה אומר, אוקיי, הוא מפקיע את זה, אבל להיות במקום הנכון, ואתה, כאילו זה נחישות. אני תמיד הרגשתי, ואני מסכים מאוד עם מה שאמרת, ששניהם גורמים נזק ליריבה. הם יודעים איך לגרום נזק. ערן יודע איפה לעמוד, איפה לבעוט, מתי לעשות. אתה ידעת מתי לעשות החיתוכים, לשים את השלשות הפנויות. הם ידעו לעשות את הנזק לקבוצה היריבה, שאתה אומר, זה שחקן שיש לו ערך, הוא לא הכי מוכשר, יש לו המון ערך פחת הקבוצה. אני חושב שאם ערן לא היה הולך לסין, ואני לא חושב שאפשר לשפוט אותו לרעה, זה שהוא קיבל סכומי כסף כל כך מטורפים. הוא היה יכול להיות חלוץ ראשון. גם הוא יגיד, יאללה, מה אני אעשה אחרי הכדורגל? אני אעשה, יש לי רק 200 מיליון, אחי. ועוד 500 באמן היוס. אני אעשה, אחי, מה אני אמן ילדים ד' מה אני אעשה, תבין? הוא יכל אבל, הוא יכל, כן. אם הוא היה הולך לכיוון אחר, אם הוא היה הולך לליגה גדולה, אתה יודע. יכול להיות, ויכול להיות שלא, אבל הבן אדם... באמת לא מאשים אותו, לא מאשים אותו שאינו. אתה... כסף.
בסדר גמור, כל אחד, אבל באמת זה קריירות. גם מה שהוא עשה בסין, הרבה שחקנים הגיעו מליגות גדולות ולא עשו את מה שהוא עשה. אופי, אחי, הכל באופי. לפתוח עכשיו, והוא כדורסלן הראשון שפותח פודקאסט שעובד ומצליח על ההתחלה, זה אופי. אגב, אני העיצוב פה, גם הדגל ישראל, אני נורא אוהב את זה גם שאתה... אנחנו רוצים לעשות אולפן חדש שאנחנו חושבים. עזוב, אני אוהב את זה שאתה גם לא מתבייש, למה? כי זה המדיה שלך, אתה לא צריך ליישר קו, אז אתה תשים פה דגל ישראל, ואתה תראיין איתי יאיר נתניהו. נכון. וזה מדהים, וזה מדהים, וזה מדהים, אחי. כי הוא כאילו פרסונה נון גרטה במקומות מסוימים. לא, להביא איתי, נתניהו בזה מעולה. ולא אכפת כל הדברים שתקבל אותו, ואני בטוח שקיבלת, אתה מבין? מאיזה צד? עכשיו עוד פעם, אני באמת, אבל אין מה לעשות. הצד הזה הוא קצת יותר תוקף. ואני באמת, אני צוחק על כולם. כן. זה המטרה. אבל האפשרות היום שיש למדיה לבוא ולהביא אנשים לדבר, לתת להם את הבמה לדבר ולתת להם את הפתיחות הזאת, זה משהו שחייב לקרות. גם אם אתה מקבל בסופו של דבר פידבקים רעים, אין, זה חייב. אחי, תחשוב פעם בשנות ה-60, 70, 80, שהיו רוצים לעשות סתם בתחנת רדיו ימנית, לא היה אפשר לעשות דבר כזה. עזוב עכשיו, אני לא ימני, אבל בכלל, אני רוצה לדבר על הכל, בכל נושא, בכל מקום, בכל מצב, אני דיברתי עם כולם. מי... לדבר, לפתוח שיח, כן. כן, לפתוח שיח. זה לא היה אפשרי פעם. אי אפשר. זה מדהים, ואני גם עושה הרצאות לזה, כאילו גם לבני נוער, שאם מישהו חושב שהוא לפחות מוכשר במשהו, מחר אתה פותח ערוץ יוטיוב ומנסה. ההזדמנויות שיש לנו פה, זה מדהים. מדהימות. ואתה בתור מי שבא מארצות הברית אחרי 10 שנים, ואח שלי עכשיו שחזר גם אחרי עשור בארצות הברית, היה, כן, עבד שם באיזה חברה קטנה ב... פייסבוק. מסכורת מינימום, מועדפת. בקיצור, מסכורת מינימום. חזר, אתה יודע, אין מיסים. והוא אומר, אחי, זה אותו דבר. ניו יורק ותל אביב, זה כבר, זה כאילו, האפשרויות הן דומות. נכון. מתי שופעות הבאות? מה בלוז בקרוב? אז א' כל, אני חייב להגיד לך שהפורים, אני טוב לי הזום. אחי, הזום, אתה יודע מה לי בפורים? לא עכשיו שמס הכנסה לא עליי, אבל אתה יודע, אחי, מבוקר הזום אתה עושה הופעה ואתה במשרד. אחי, תחשוב במקום, בוא נגיד לך ככה, כמה טיסות אתה עושה בשנה? טורף, היינו בליגה, היינו עושים 120 טיסות. אז תחשוב אותה מזכורת? בבית. פיפה. אתה יושב בבית עם שני, יושב בבית עם שני, משחק פיפה, וואי, ניצחתי. יאללה, עוד משחק. מה, לא חלום? חלום, אחי. אחי, אתה משמין וזה, וכיף, ואוכל. אז הזומים, אני, בגלל שסיגלתי את זה מהר, סיגלתי את, כאילו הייתי ממש, אני ממש טוב בזום, כי אני כבר יודע איך לעבוד, לתקלט, אני יודע איך לדבר עם הבן אדם הבא, תוך כדי יש לי תרעון לדבר עם ההוא, אז אין את הדילי הזה, אתה מבין? נכון? פתח לי את המיוט, פתח לי, יש כאילו דילי בזום, אז אני כבר הגעתי למסוגלות שאני כבר יודע לתפל את זה ולנהל שיח עם כולם, שלא יראה את הקוע, וגם לפי הג'סטה של הבן אדם, אם הוא עושה ככה או זה, אני יודע אם זה מצחיק או לא. אתה כל הזאת. זה העניין. מה, אתה עושה הופעות שם עכשיו כאילו... ועכשיו לא, עכשיו חזרנו לבמה. עכשיו זה נורא רומנטי להגיד, יואו, הכי התגעגעתי למגע של הקהל. נכון, אתה מכיר את האמנים האלה? אני מקבל את הכוח מהקהל. הם האנרגיה שלי. לא, כי אני צוחק על הכל, אחי, גם על זה, כאילו אני... כן, זה מדהים. זה פשוט היה, זה כיף, זה כיף. ההופעה הראשונה אתמול באמת הרגשתי את ההופעה, הייתה לי עוד הופעה בקריית ארבע. אתה יודע איפה זה? בקריית ארבע, ראית רק, אחי, באתי לי שם עם טנק, נכנסתי, אתה יודע מה זה, אחי, כביש 60, זורקים עליי, מצבות על הרכב, אנדרטאות זורקים עליי, אני נוסע חייב, מגיע לשם, באמת, 400 נערי גבוהות מחכים, סתם, אחי, אבל היה פשוט מדהים, אתה בקריית ארבע, לא יודע אם יצא לך בשטחים וזה, אתה מבין למה, יש שם איזה משהו כזה, ואני לא איזה, אבל לא יודע, הרגשתי איזושהי תחושה, אז בקיצור, אז הופעתי שם בקריית ארבע, זה הייתה כאילו הופעה זה, ואז אתמול היה הופעה שבאמת התפוצצתי, שזה כמו אחרי, כמו משחק שאתה קולע עכשיו 30 נקודות וקבוצה שלך מנצחת, גם אם לא, נכון? תמיד כדורסלן אתה חושב אם הוא, תמיד כדורסלן אתה אומר, נגיד 36 הוא קלה נגד, הפסידו. מה יותר מבסוט? כי תמיד העניין הוא... שמע, הוא צריך לבוא לתקשורת ולהגיד, כן, שמוע, הכי חשוב זה לצאת. כן, וויסטברוק, ארדן, קולים 40 נקודות, הקבוצה מפסידה, מה, הם לא מבסוטים? מה, אני עשיתי את העבודה שלי, בשביל זה הביא אותי. הוא בא לעשות הטריפל דאבל שלו, לא אכפת לו כלום. רק סטף, אתה מאמין לו. סטף קרי, אני מאמין לו. אתה מבין, אתה אומר, יאללה, אם הוא רוצה שבאמת לנצח וגם לקלוע.
בקיצור, אז כן, לא, וזה חזר, וזה אין על ההרגשה הזאת, אחי, האופוריה של אחרי הופעה, והקהל שבאמת רוצה לראות, אז זהו, אחי, חזרנו. אתה מאלתר בהופעות או שאתה... אז זה מה שאני אומר, אחי, אני, כמו שאתה קופץ למים ובגיל 18 נוסע לזה, ספר לכם סיפור, לא היה לי הופעה, אחי, נכון? תמיד יש את הסיפור הרומנטי הזה שקומיקאים, אני יושב בבית, אחי, אני כותב בדיחות 5 דקות, 10 דקות, אחרי 3 שנים יש לי מופע, לא. התחלתי לראות שאני ממש... גם במדיות וגם ברחוב אני אקבל הרבה אהבה. אמרתי, אוקיי, מה? בוא נעשה משהו. באיזה רגע של שאפתנות, פיקים, כל החיים, נכון, החיים מורכבים מפיקים של שאפתנות. רוב הזמן אתה חוזר לישון, אבל לפעמים אתה גם מממש את זה. נכון? תחשוב, פתאום, היום אני משקיע, היום אני קונה דירה. יום אחרי זה, מי זוכר? פיקים של שאפתנות. בקיצור, רק ביבי מממש. בקיצור, איך לא נגמר לו אנרגיה. אז פתחתי הופעה, אחי. ככה. הלאה בבאלה. ואז היה לי דדליין. היה לי שבועיים, לא יודע אם לכתוב הופעה, אבל לכתוב איזה משהו, כתבתי איזשהו ליינאפ כזה, גאנט של הופעה, שהמופע שלי הוא משולב בין סרטונים שאף אחד לא ראה, לבין קטעי זה, לבין המון אלתורים, כל אחד הוא חדש, וברוך השם, מאז זה עובד, וכל פעם זה משהו שהוא חדש, הברית, ברוך השם, גם זה יצא עליי, לברית מילה. זהו, היה על זה בלגן, נכון? אחי, אתה לא שאחי, היה לי בלגן. אני ראיתי כאיזו תגובה אחת שכתבה שזה פגני ומה אתה עושה, והוא נחל. וזה העניין, תקשיב, אנשים, אנחנו חיים בתקופה מטורפת, ואחי, זה מטורף. אני העליתי גם, כאילו, מהחדר לידה, העליתי סרטון הזה, אתה יודע, אני משתף על הבבלה, העליתי משהו מהברית, ופתאום מקבל תגובות כאילו, מה אתה עושה? מה זה? אתה משחית את הבן שלך, וזה, עזוב את זה, התוכן לא היה טוב, הורדתי. ואז אמרתי, נכתוב על זה, תקשיב טוב. אחי, אתה לא מאמין איזה? לא, כי גם... הרי אמרתי לך, נפגשתי עם כל הפוליטיקאים לאיזה סבב שבוע שעבר, זה אמור לעלות היום בישראל בידור, ודיברתי נגיד עם מרם מיכאלי, שאלתי אותה, והיא אמרה, עצרו הכל. אנחנו לא מדברים על זה. זה נושא שהוא... אני לא ידעתי שזה כזה טאבו, העניין הזה של ברית מילה, אחי. לא, ברמה של גם הפוליטיקאים אימנו מלתת עמדה, כי זה משהו. זה הפך להיות בשנה, שנתיים האחרונות. ואני שכונה, אחי. אני שכונה. אחי, אני כל כך חסר אחריות. תקשיב טוב, איזה חוסר אחריות. אין לי ספק בך, מה יש בך ספק? תקשיב טוב, רציתי לתפור את הברית יחד עם אירוע משפחתי. תראה מה זה שכונה. הילד נולד בשבת, אמרתי, נעשה את השבוע אחרי, תראה שכונה. אמרתי, ואף אחד לא חותך בשבת. כתבתי, אני חיפשתי מועל בגוגל. תראה איזה חוסר אחריות. אתה מבין, אחי? כאילו על הזן שלו. באתי, ואז בא לי איזה מישהו, סרגי. אחי, סרגי, באמת, אומר לי, אה, נראים מאוד, מה קורה? מצאתי סרגי, אחי, הבן אדם, נוצרי. בקיצור, נשמע לך. הוא אומר לי, בוא נעשה את הרלית הזה, בא חותך מלחים, עושה שם את כל העניינים, מי שם, מי פה. סוף התהליך, הוא בא אליי, כי התחברנו וזה, והוא הבין שאני כאילו מצחיקן, אז הוא הרגיש פתוח, הוא בא אליי. מכיר סנדלר הולך יחף, מועל לא נימול. אמיתי אחי, הבן אדם עלה שלשום, לא נימול. אין לו אסמכת שוד איך זה צריך להיראות, איך אתה מרשה לו. נכון, מבחינתו, זה שקית שוקו, אני רואה את הזה של רום. אחלה רום. מתי אבל הוא מפתח פיצ'רים, אחי? הרי למה אתה מביא ילד? זה בעניין... שחק חיובים. כן, בגיל שנה, שנה וחצי. מוצא חיובים, אחי. זה מתחיל לכיף. עד לפני זה, זה שיהיה מומד. בת כמה הגדולה? שרי בת 3.5 ואסתי בת 1.5. 3.5 זה כבר זה? מה, לחלום. אחי, 3.5 זה... גיל שנה וחצי זה... לא, זה כבר חברה קטנה. אני אמרתי לי, שאני אשתי עם אסתי עד גיל שנה, הכל טוב ונחמד, אבל זה כאילו... אותי זה משעמם. אגב, אתה מפתח פה משהו שאני עכשיו, אתה יודע, מצחיקן, לא מצחיקן, אני מתמודד עם זה עכשיו, אחי. אני אומר לך, היה לי, לא פשוט, אני מגיע הביתה, אתה מת לראות את הילדה וזה וזה, ואתה רואה, היא שוכבת שם, והיא לא מסתכלת עליי, והיא לא מגיבה, והיא לא... אחי, זה כמעט מרגש אותי שאתה אומר, אחי, באמת, כאילו, וכנראה שהרבה אבות שומעים אותנו, אפשר לדבר על זה, שאתה, יש לך קושי בהתחלה להתחבר. היה לי קושי, כן. אני עכשיו נמצא בדבר הזה. עם השנייה, אשתי, כאילו מההתחלה די, בפעם הראשונה היה לי קשה לקבל את זה, אמרתי, וואנה, זה הבת שלי, כאילו, איך אני לא מטורף עליה כל היום. אתה אומר לי פה דברים שמרגשים אותי, באמת, אני אומר לך, כאילו... אבל בגיל שנה וחצי זה פתאום, או שנה וקצת, ופתאום אבא, והיא מסתכלת עליך, וזה בום של החיים. היום אני כבר רק תן לי לנשק אותה ולחבר, ישנה איתי בלילה, ומה לא. איזה כיף, אחי. כולם אומרים לי את זה, אבל אני נמצא בדיוק במצב הזה, ואתה רואה, אני פה כמעט עם דמעות, כי היה לי אתמול בדיוק שיחה עם זוגתי, כאילו של, אתה יודע, היה לי איזה 4 ימים בפורים שהופעתי. וכאילו יצאתי מהלופ שלו, ועכשיו אני כאילו לא, הרי איתו כל היום, אז אני בא, מה קורה חמוד,
אבל הוא לא מחזיר, וזה קשה, אחי, זה קשה. ואתה אומר, רגע, מה? אני לא איתך, אתה מבין, אתה עולה פה על משהו שהוא מאוד מרגש, באמת אני אומר, ואני מאמין שהרבה אבות כאילו שומעים את זה ואומרים, וואלה, זה נכון, וזה משהו שצריך לדבר עליו, זה קטע, כי אנחנו לא מעורבים בתהליך זה. לאישה יש את החיבור. היא מניקה, איתו, היא מנקה. איזה הענקה הזאת, איזה יופי. מה, נהנה מזה, זה המצאת השנה. המצאת השנה, אחי, אלוהים יודע מה הוא עושה, תקשיב טוב. תקשיב, תחשוב, אנחנו היינו מניקים, אחי. מי, אין לי שעון בכלל. אין לי שעון. מי נגד מי בכלל. מי, הילד בצום, אחי, מהלידה. תקשיב, היא אחראית. 3.5 שעות הוא לא אכל, כך. זה מדהים. הוא יודע מה הוא עושה. אוחמני, אתה אותה, אחי, מה זה תודה שבאת להתארח? היה לי כיף, אחי. היה ממש כיף לארח. היה לי כיף. ועומרי... תמשיך להצליח, אחי. עומרי כספי, מדיה, פעם הבאה אנחנו נפגשים בערוץ שלך. יאללה, אמן. אמן ואמן. אחי, יקר, היה לי כיף. תותח. תודה. ראיתם איזה כיף של סיום? וואו. תקשיב, יש...